לכולם, היום נלמד איך לבצע קישור ראשוני בין קסדת הבלוטוס שלנו למכשיר הפלאפון שלנו, כמובן שגם להדליק ולכבות, ובנוסף לכך נדע להשתמש בפונקציה נוספת של אינטרקום בין שני הקסדות שמאפשר לנו לדבר אחד עם השני בזמן הרכיבה. אז להדלקה ראשונית אנחנו הולכים לכפתור הגדול העגול, לוחצים לחיצה ארוכה וממושכת, לא שהאדום וסגול יחד יעברו, הנה כמו עכשיו, אז אנחנו עוזבים. זה כרגע מראה שזה עובד. אנחנו עכשיו נדליק את מכשיר הפלאפון שלנו, ניכנס לפונקציית הבלוטוס ונחפש מכשיר בשם Waxin 2. Waxin 2, ברגע שנראה אותו נבצע חיבור וזה יבוצע במיידי. תראו בפלאפון שיש חיבור ל-Waxin 2. בנוסף לכך, בגמר השימוש כדי לכבות, אנחנו עושים לחיצה ארוכה על הכפתור העגול הגדול, וכדי אור אדום זה אומר שזה כבוי. זה הכל. בנוסף לכך אנחנו נדליק שוב, ונלמד איך מקשרים בין שני הקסדות. ובכן, כששני הקסדות עובדות, אנחנו עושים לחיצה אחת ארוכה בקסדה אחת, ובנוסף לחיצה ארוכה בקסדה השנייה, עד שמעבב לנו אדום כחול, ואנחנו עוזבים, ולאחר מכן לחיצה קצרה כאן, ולחיצה קצרה פה, עד שיהיה אור סגול. כרגע זה מקשר ביניהם, ואור סגול בשניהם, זה אומר שהאינטרקום בין שניהם עובד. רכיבה מענה. ביי.